שלום, תודה שחזרתם אליי. הגענו לשיעור האחרון של פרק 5, בסיס ומימד. נפתור כמה תרגילים לסיום. אז בואו נצא לדרך. תחילה כהרגלנו, תזכורת של כמה מהדברים שכבר ראינו. המימד של מרחב השורות של A שווה לדרגה, מימד מרחב שורות שווה למימד מרחב עמודות, או RA שווה ל-RAT. מרחב ה... עמודות של A,B מוכל במרחב העמודות של A, מרחב השורות של A,B מוכל במרחב השורות של B, הדרגה של מכפלה קטנה או שווה ממינימום הדרגות, מימן מרחב פתרונות של מערכת הומוגנית זה מספר דרגות החופש, כלומר N פחות R,A, והדרגה אם A כפול B שווה ל-0, אז הדרגה של A ועוד הדרגה של B קטנה או שווה מ-N. אז הנה התרגיל הראשון שאנחנו פותרים היום. נתונה לנו מטריצה ממשית, 4 על 4, שונה ממטריצת ה-0. נתון לנו שהווקטורים הבאים הם פתרונות של המערכת ההומוגנית AX שווה 0, V1 v 2 v 3 v 4 אלו ארבעת הפתרונות. ומה אנחנו רוצים לעשות? למצוא את הצורה הקנונית של A. טוב, הנה איך עושים את זה. בואו נסמן ב-U את מרחב הפתרונות של A שווה ל-0. למה? אני כבר מכירה וקטורים שנמצאים שם, ובנוסף, אם אני אמצא את המימד של U, אני מזכירה לכם שהמימד של U זה N מינוס R A. N ידוע. 4. אם אני אדע את המימד של U, אני אוכל לעשות 4 פחות rA שווה למימד של U ולקבל את הדרגה של A. ולמה אני רוצה את הדרגה של A? כי אנחנו מחפשים את הצורה הקנונית של A. נרצה לדעת כמה שורות שונות מ-0 יהיו בצורה הקנונית, וזה בדיוק הדרגה. אז נוכל להסיק כמה שורות שונות מ-0 אני צריכה לשים בקנונית, וכמה שורות אפסים לשים בקנונית. אז בואו נסמן ב-W את הספן של V1 v 2 v 3 V4. זכרו, אני יודעת שאלה פתרונות, אבל אני לא יודעת אם נמצאים פה כל הפתרונות הבלתי תלויים. ולכן W, שזה המרחב הנפרס על ידי ארבעתם, הוא תת מרחב של U, שמכיל את כל הפתרונות של X שווה 0. עכשיו, אפשר לשים לב ש-V1 ועוד V2 שווה ל-V4. 1, 2, 0, 0, בדיוק v4. נוכל להשמיט אותו מהקבוצה הפורסת, ואנחנו מקבלים ש-w זה הספן של v1, v2 ו-v3. אם נסתכל על v1, v2, v3, ותחשבו שהם שורות של מטריצה, המטריצה תתחיל מ-1, 0, 0, 0, אחר כך יבוא 0, 2, 0 בשורה הבאה, 0, 0, 2, נקבל מטריצה עם שלוש שורות מדורגת. ולכן v1, v2, v3, בלתי תלויים לינארית, אז הם פורסים את W, שהוא הספן שלהם, הם בלתי תלויים לינארית ולכן בסיס. אז אם V1 v 2 v 3 הקבוצה הזו, היא בסיס של W, מה עוד אני יודעת שהמימד של W הוא 3, כמספר האיברים בבסיס. אבל W הוא תת מרחב של מרחב הפתרונות U, אז אם ב-U יש תת מרחב שמימדו שלוש, הרי שהמימד של U גדול או שווה משלוש. בואו נמשיך. אני יודעת גם ש-A שונה מ-0, לכן הדרגה של A חייבת להיות גדולה או שווה מ-1. אי אפשר לקבל דרגה 0, אז מ 1 ומעלה. רגע, אבל לפי משפט, המימד של U הוא, הוא שווה, מימד מרחב הפתרונות שווה ל-N מינוס R A. ה-n שלי הוא 4, הדרגה של a זה לפחות 1, ולכן המימד של u קטן או שווה מ-3. רגע, שימו לב מה קיבלנו. המימד של u גדול או שווה 3, המימד של u קטן או שווה 3, ולכן המימד של u הוא בדיוק 3. ואם המימד הוא בדיוק 3, אין ברירה, הדרגה של a חייבת להיות 1. אחרת הייתה צריכה להיות יותר מאחד, היינו צריכים לכתוב פה שתיים, אז המימד של U היה יוצא קטן או שווה שתיים, אבל כבר הגענו למסקנה שהוא שלוש, ולכן אין ברירה. D מ-u שלוש, R A שווה לאחד. זהו. אני עכשיו יודעת בדיוק, יש כאן צורה הקנונית של A, שורה אחת שונה מאפס, ושלוש שורות ששוות לאפס. רגע. אז כל השורות ב-A הם יהיו כפולה של השורה הראשונה. מה זה אומר במשוואות? לא לשכוח, אנחנו הסתכלנו על המערכת A x שווה 0, ואנחנו מדברים על המשוואות במטריצה A. שורות המטריצה A הן משוואות שמרחב הפתרונות שלה הוא המרחב U. ולכן זה אומר שכל המשוואות היו כפולה של המשוואה הראשונה. אז בואו נמצא מהי המשוואה, ואם אני אדע מהי אותה משוואה אחת, אני אדע בדיוק מהי השורה הראשונה במטריצה A, לא במטריצה A, בצורה הקנונית של A. כי אני לא יודעת מהי המטריצה A, אבל גם לא שאלו אותי, רוצים את הקנונית. אם אני אדע את השורה הראשונה של הקנונית, זהו, כל שאר השורות יהיו אפס. אז אנחנו צריכים בשביל זה לזהות את המשוואה. אז בואו נראה. U... זה הספן של v1 v 2 v 3 זוכרים? u ממימד 3, w, תת מרחב שלו, גם הוא ממימד 3, תת מרחב ומרחב מאותו מימד, הם שווים. אז אם v1, v2 v 3 בסיס של w, אז v1, v2 v 3 בסיס של u, ולכן u שווה לספן של v1, v2, V3. הנה מהו הספן, x כפול 1, 0, 0, מינוס 1, ועוד איזשהו y1 כפול 0, 2, 0, 1, ועוד איזשהו z1 כפול 0, 0, 2, מינוס 1. מה מקבלים מזה? x, שני y1, שני z1, מינוס x, ועוד y1, מינוס z1. מינוס x, ועוד y1, מינוס z1. כלומר, מי נמצא ב-W? זכרו ש-W הוא מרחב הפתרונות של מערכת הומוגנית. אני מחפשת את המערכת, את התנאי להיות ב-W. הנה, אני כבר רואה פה פחות או יותר איך זה נראה. הרכיב האחרון איכשהו קשור לראשון ולשני ולשלישי. אבל אנחנו לא רוצים לכתוב את זה ככה. אנחנו רוצים X, Y, Z ו-W שקשור ל x Y, Z. לכן, במקום שיהיה פה שני y1 ושני z1, אני רוצה y וz. אז בואו מכאן נוציא את השתיים החוצה, ולשני y1 נקרא y. מה נקבל? פה כתוב y, y זה שני y1, z זה שני z1. אם נוצאתי את השתיים החוצה, כאן נשאר חצי. הוצאנו את השתיים החוצה, כאן נשאר מינוס חצי. ועכשיו אני ממירה גם את y 1 וz 1 ב-y חלקי 2 וב-z חלקי 2. ועכשיו ככה נראה האיבר החדש, x, y, z ומינוס x, ועוד חצי y מינוס חצי z. אהה, עכשיו אני יודעת מהו התנאי להיות ב-u. כלומר, מהו התנאי להיות... צירוף לינארי של v1 v 2 v 3 או במילים אחרות, מהי המשוואה שיש במטריצה a. התנאי אומר ש-w, הרכיב האחרון, x, y, z, w, למה שווה w הרכיב האחרון? כתוב לי, w שווה למינוס x ועוד y חלקי 2 מינוס z חלקי 2. בואו נעביר אגפים כדי לקבל משוואה הומוגנית. אני מעבירה את x y חלקי 2 ומינוס z חלקי 2 לצד שני, ואני מקבלת ש-x מינוס y חלקי 2 ועוד z חלקי 2 ועוד w שווה ל-0. זהו, זאת המשוואה שיש בצורה הקנונית של a. היא ורק היא, כי הדרגה יצאה 1. ולכן הצורה הקנונית של a היא 1 מינוס חצי. פלוס חצי, אחד. ואז, כשאני אפתור את המערכת הזו כפול x שווה אפס, אני אקבל את המשוואה הזו. אני אקבל את התנאי הזה. אני אקבל את האיבר הכללי הזה. כלומר, אני אקבל את האיבר הכללי של u. זהו, וזה בדיוק מה שביקשו מאיתנו. האם יכולתי לדעת מהי המטריצה A? ברור שלא. יש לי אינסוף מטריצות A. שהצורה הקנונית שלהם תהיה המטריצה הזו. אבל קנונית, זוכרים? יש רק אחת. ולכן, זאת התשובה לשאלה שלנו. נעבור לתרגיל השני והאחרון. מה יש לנו כאן? נתונות לנו שתי מטריצות: A מסדר M על N, B מסדר N על M, שמקיימות A כפול B שווה ל-IMM. מטריצת היחידה מסדר M. שימו לב, A כפול B m על n, n על m, הכפל מוגדר, התוצאה היא מטריצה m על m, והיא לא סתם מטריצה m על m, נתון לי שהמכפלה היא מטריצת היחידה. מה אנחנו רוצים לעשות? דבר ראשון, כמה פתרונות יש למערכת המשוואות ההומוגנית b כפול x שווה ל-0. שימו לב ש-B היא מטריצה n על m, ואני רוצה לדעת כמה פתרונות למערכת AX שווה ל-0. אני יודעת פתרון יחיד או אינסוף, וזה מה שאני צריכה להכריע, האם יהיה פתרון יחיד או האם יהיה אינסוף פתרונות. דבר שני, אני יודעת שמרחב העמודות של A, שואלים אותי, האם הוא שווה ל-RM. אני יודעת שמרחב העמודות של A מוכל ב-RM, כי ל-A יש N עמודות, כל אחת מהן אם הם רכיבים, ולכן מרחב העמודות מוכל ב-RM. מה שואלים אותי? לא אם הוא מוכל, זה ברור. האם הוא שווה ל-RM? האם תת-המרחב שווה למרחב כולו? אנחנו כבר זוכרים איך עונים על זה. איך עונים אם תת-מרחב שווה למרחב אותו מימד? ובמונחי מטריצות, דרגות. אז בואו נראה איך פותרים את השאלה הזו. מהנתון ומהמשפט שאנחנו מכירים, אנחנו יודעים ש-RAB קטן או שווה מהמינימום בין rA ל-rB. רגע, אבל A כפול B זה מטריצת היחידה M על M. ואני יודעת מה הדרגה של מטריצת היחידה M על M. הדרגה היא M. זה אומר ש-rA ו-rB הקטן מביניהם צריך להיות גדול או שווה ל-M. כלומר, rA ו-rB הם שני מספרים שכל אחד מהם, או לפחות הקטן מהם, גדול. או שווה מ-M. רגע, אבל מצד שני, שימו לב ש-M זה מספר שורות A, ו-M זה מספר עמודות B. לכן, דרגה של מטריצה לא יכולה להיות יותר מאשר הסדר. ולכן, R-A ו-R-B קטנים או שווים ל-M. זהו, יש גדול שווה, יש קטן שווה. המסקנה, R-A ו-R-B שווים ל-M. עכשיו ניגש לענות על השאלות. מימד מרחב הפתרונות של bx שווה 0, מה הוא? בואו נראה. לפי משפט, מימד מרחב פתרונות זה מספר דרגות חופש. m, שימו לב, המטריצה b זה n על m. m זה מספר הנעלמים במטריצה b, ולכן זה m פחות rb. אבל הרגע אמרנו שrb זה m, ולכן יש לנו m פחות m שזה 0. מימד מרחב הפתרונות הוא אפס. מה זה אומר אם כך? כמה פתרונות יש? נכון, זה אומר שיש פתרון יחיד. מרחב הפתרונות הוא מרחב האפס. יש פתרון יחיד שהוא אפס, והמימד הוא אפס ב'. בואו נראה. אמרנו ש-Ra שווה ל-Nm. Ra שווה ל-M. n אז אם rA שווה ל-m, אני יודעת שמרחב העמודות של A, rA שווה ל-rAT, מימד מרחב העמודות הוא m, תת מרחב מאותו מימד של המרחב, לכן הם שווים. כלומר, אכן כל A מרחב העמודות של A שווה ל-rM. זהו חברים, אם כך, סיימנו, הגענו לסוף פרק 5. בפרק הבא, אנחנו נעשה רגע הפסקה מהמרחבים הוקטוריים, נדבר על מטריצות מיוחדות, אבל אל דאגה, בסוף נחזור שוב פעם למרחבים הוקטוריים. זהו, תודה רבה לכם.